מזויף. אתה רואה שאתה יודע לזהות במהירות? טוב, אתה רואה? תודה רבה לכם בבנק ישראל, בהצלחה עם העניין הזה. נכון. עכשיו אנחנו רוצים לדבר על ריטלין, וזה נושא רציני. שימוש בריטלין ובחומרים אחרים לטיפול בהפרעות קשב וריכוז הולך ונהיה נעשה נפוץ, אבל שימוש ללא מרשם הוא עבירה על החוק. ממש ככה, מחקר חדש שנערך במחלקה לקרימינולוגיה באוניברסיטת אריאל מגלה שסטודנטים רבים נוטלים ריטלין ללא מרשם ועוברים על החוק וגם מסכנים את עצמם. אז נמצאים איתנו דוקטור חגית בונינוח. שאת, חגית, שלום. את אחת מעורכות המחקר ואת מרצה באוניברסיטת אריאל בחוג לקרימינולוגיה. בוקר טוב. דוקטור אילן טל, פסיכיאטר. בוקר אור. מרכז טל לתמיכה רגשית ונפשית. וגלית יצפן, מטפלת קוגניטיבית התנהגותית בעמותת קווים ומחשבות, שמטפלת בין היתר באנשים שבאמת סובלים מהפרעות קשב. לא מטפלת, היא עמותה ישראלית להפרעת קשב. והיא מדברים על הפרעות קשב כדי שאנשים יוכלו... פועלים למען המודעות וכן. אוקיי, ואת גם בעצמך מכירה את ההתמודדות עם הפרעות קשב. גם אני בעצמי מטפלת, כן. בוא נתחיל אולי עם המחקר החדש, מה גיליתם? למעשה עשינו מחקר בארבעה קמפוסים בישראל ורצינו לבדוק מה קורה עם הנושא של ריטלין. הכל התחיל בגלל שראינו שיש שיעור מאוד גבוה של שימוש בריטלין כשעשינו את הסקר האפידמיולוגי הגדול של הרשות למלחמה בסמים, שהסם השני בשכיחותו היה ריטלין ללא מרשם, אחרי קנאביס. זה היה מאוד גבוה. אני צריך להגיד, 40% מהסטודנטים משתמשים בקנאביס. נכון. את זה אנחנו שמים בצד. נכון. אנחנו מדברים על 13% שמשתמשים בריטלין. נכון, זה עשינו ב-18 קמפוסים, ללא מרשם. ללא מרשם? זאת אומרת, יש עוד שמשתמשים עם מרשם. שזה משהו אחר, זה תרופה. הייתם צריכים לבוא לברים, כי לדעתי האחוזים שם הרבה יותר גבוהים. ריטלין הוא כבר מזמן שם מסיבות לכל דבר ועניין. למה? זה שם גם התחנה המרכזית אצל מכורים להרואין. בעצם הבעיה שהמחקר הזה מעלה, זה שמישהו עושה סחר בתרופת מרשם שנקראת ריטלין. נכון. אבל רק שנייה, אני רוצה לומר ככה, זה היה הטריגר, שאז הבנו שהסם השני בשכיחותו זה באמת הריטלין ללא מרשם, ואז אמרנו צריך לעשות מחקר רק על ריטלין, ובזה התמקדנו, גם השותפה שלי דוקטור ורד נאמן חביב ואנוכי, והלכנו לבדוק בארבעה קמפוסים לעומק את הנושא של השימוש הלא לגלי ריטלין. אוקיי, ועשיתם מחקר וגיליתם בסופו של דבר של 13% מהסטודנטים או יותר? לא, הסקר שלנו נעשה רק בסטודנטים במדעי החברה, ושם גילינו 7% שעושים שימוש לא לגלי בריטלין. ומצאנו כמה דברים, מצאנו למשל שגם מי שמשתמש ברטלין עם מרשם ובלי מרשם, הם יותר משתמשים בחומרים נוספים, כמו קנאביס, כמו אלכוהול, כמו סיגריות. Okay, מצאנו גם שיש קשר בין חרדת בחינות, מי שיש לו יותר חרדת בחינות, משתמש יותר ברטלין לא חוקי. זאת אומרת, אתם בעצם מתמודדים עם חרדת הבחינות? נכון, מה שנקרא self-medication, ריפוי עצמי. כן, כי מי שיש לו חרדת בחינות, אחד מהדברים שריטלין לא הולך טוב עם חרדת, כיוון שהוא מעורר, אז כשיש סימנים של חרדה, הוא גם מעורר חרדות. עכשיו, זה בשימוש לא נכון, אתה מגיע במה קורה, אתה מגיע למבחן, חשבת שתיקח תרגיש יותר טוב, אם האפקט הפלסבו לא עובד, אז בעצם אתה יותר בחוסר שקט, ויותר בתחושה של חוסר שליטה, ולכן זה כאילו עושה הפוך ממה שרצית. אני חושבת ששאלה שלך... ואז החרדה עולה, לי נורא חשוב שכשמדברים על ריטלין, ותמיד יש דיון בעד ונגד, מה שאני מפחדת שישאר מכל מה שאת אומרת, שהמחקר שלך הוא סופר חשוב, שיגידו ריטלין זה סם. לא. ריטלין זה תרופה שאם אתה לוקח אותה כמו שצריך, איך הבת שלי אומרת, זה הצלה של החיים שלה. כי כשהיא רוצה לצייר, היא בתיכון, אבל לא משנה, אני מכירה סטודנטים, כשאם אתה עושה לזה אביוז, אם סטודנט הוא לא מפתח אחריות חברתית, ובעמותה אנחנו עושים עכשיו פרויקטים בצלל, לפתח אחריות חברתית, זאת אומרת לעשות כרזות שסטודנט לא ימכור לסטודנט, כי אם סטודנט באמת זקוק לזה, זה מה שקורה בעצם. כן, זה מה שקורה, אתה עושה אביוז. בדיוק, אתה עושה תרופות. בואו נעזור רגע ונלך שנייה צעד אחד אחורה. קודם כל, דברים שחשוב נכון? אם זה מתאים לך, הוא ניתן כתרופה. על ידי רופא משפחה, פעם היה הרבה יותר מסובך להשיג מרשם. נכון, צריך בקופות שיהיו יותר רופאים למבוגרים. מהם ההשפעות של ריטלין על המוח, למי שסובל מהפרעות קשב והיפראקטיביות, ומהם ההשפעות למי שלא סובל מאותם הפרעות קשב? הדוקטור יגיד. יש הבדל מהותי בין הפרעת קשב ולא הפרעת קשב. אתן לכם דוגמה. בן אדם שיש לו דאגנות כפייתית, לפעמים שנבדוק אותו זירה כמו הפרעת קשב. למה? הוא לא מצליח להתרכז בלימודים. למה? כי הוא כל הזמן דואג. אבל זה לא הפרעת קשב. ואז ריטלין בדיוק לא מתאים לו. בשבע דקות אצל רופא משפחה, הרבה פעמים יותר מורכב להבחן את הדקויות. ולמה זה חשוב? כי כשריטלין מתאים, הוא באמת יכול להציע לילדים את היכולת שלהם ללמוד ומבוגרים, את היכולת שלהם ללמוד ולחוות בבית ספר. ואם הוא לא מתאים, יש סכנה שאנשים יתמכרו אליו? אם הוא לא מתאים, לא? אם הוא לא מתאים, מחליפים? אפשר להתמכר על ריטלין, ההתמכרות היא בקצוות.
אבל הרבה פעמים יש שימוש לרעה שהוא לא מתאים, וזה עושה כל מיני תופעות לוואי, ואז אנחנו כולם שומעים בתקשורת כמה זה רע וכמה זה רע וכמה זה רע. אגב, זה מאוד נהוג להסניף ריטלין. לא, זה לא נהוג. נרקומנים מסניפים, מי שרוצה לקחת את זה להסניף. זה נורא יפה שאתם יושבים כאן ואומרים את זה, אבל ברחוב, ואני מדברת על התחנה המרכזית. ברחוב אנחנו צריכים לפתח אחריות חברתית. אני מדברת ברחוב, וריטלין, מי שמסניף ריטלין, בדרך כלל אין לו הפרעת קשב. אוקיי, אז הבעיה... ומה זה יעשה לו? יש לו דברים אחרים, נכון. זה אומר שזה יושב על צורך נרקוטים. זה כמו קוקאין. אני חושבת שהם עושים שורות ומסניף. נכון, זה מי ש... עכשיו השאלה היא, זה שאנשים עושים... רגע, אנשים עושים שימוש לרע, השאלה מאיפה הם משיגים, ואיך זה קורה בלי שאף אחד עוצר את זה. אתה יודע מה? זה מתחיל בסטודנטים שיכול להיות שהם מאובחנים בעצמם, והם הולכים לרופא ומקבלים וסוחרים בזה, וזה אסור שזה יהיה. אתה צריך לפתח ולגדל את הילדים שלך, וגם אם יש לך רטלין בבית כי הילד שלך זקוק לזה, זה תרופה, לא מעבירים תרופה, בלי פיקוח, בלי בקרה, אתה לא יודע איזה נזק אתה תעשה למישהו אחר, ואתה לא יודע אם באמת יש לו חרדה ודאגנות, והוא ירצה לעשות עם החומרים האלה, להיות ער 24 שעות, ולעשות עם זה שימוש לא יעיל, כמו שסטודנטים, אתה בוודאי יודע, עושים. אחריות חברתית, חנכו את הילדים שלכם, שזה לא כדורים שסוחרים בהם. אנחנו בתקופה כזאת שידינו קלה על ההדק במרשמים בכלל. למשל, יש תרופות נגד כאב שאפשר להתמכר להם בשבוע. בארצות הברית אתה רואה סיפורים מאוד מאוד קשים. אופיאטים, כל היום. בקלות, אז אבל פרקוסף מאוד קשה להשיג. לעומת זאת, ריטלין, אתה הולך... מאיפה הבקיאות? לא יותר קשה מריטלין. אתה לא יודע שאני רופאה בלב שלי? אבל מאיפה הבקיאות? זה הרוקחות, זה ברוקחות, זה לא רפואה? אני קוראת וחוקרת המון. יש אחריות לאינדיבידואל. כשאתה מקבל תרופה מהרופא שלך, כמו שהיית בודק את התאריך של הקרוטג', בבקשה תבדוק ותשאל ותברר את כל השאלות את הרופא. אני אשאל אתכם למה לא מקשים על האופן שבו מקבלים ריטלין. גם ככה מקשים. מאוד רוצה להוסיף משהו. אנחנו שאלנו אותם, איפה אתם משיגים את הריטלין הלא חוקי? אז רובם השיגו מחבר שיש לו מרשם. אוקיי, אז אנחנו רוצים לעצור. אז רגע, אנחנו לא באנו לנזוף באף אחד. אנחנו רוצים לעורר מודעות, זה מה שאנחנו עושים פה בתוכנית. זה מה שהעמותה עושה. לעורר מודעות, אנחנו עושים ערבים בברים. לסיכום העניין. אם מי שצריך, הולך לרופא, לוקח מרשם, עושה בזה שימוש אישי, תפתחו אחריות חברתית, לא לתת כדורים ולחשוב שזה עוזר לכל אחד, זה לא עוזר לכל אחד. ואם יש לכם בעיה, לא לקחת מחבר ולנסות, תשמרו על עצמכם, תשמרו על עצמכם, קיבלתם משהו, תבדקו. תלכו לרופא. ותשאלו. לא מתחת לשולחן ולא בשחור. לא מתחת לשולחן, כי אתם לא יודעים אם החבר שלכם לא יהפוך את זה. גם יש סכנה, כמו בכל סמים אחרים, שימוש לא נכון, יש סכנות. בדיוק, מה שאמרנו. תודה רבה לכולכם, אנחנו חייבים להמשיך הלאה, כי הפסקת הפרסומות מתדפקת. מיד אחריה אנחנו הולכים להכיר כאן את היהודי החרדי שעובד עם קים קרדשיאן. איך הוא מסתדר עם אישה שהצניעות היא לא באמת התכונה הבולטת שלה? בדיוק. וגם? האם אכילת גזר באמת משפרת את הראייה? עוד כל מיני מיתוסים אחרי הפרסומות. תאכלו גזר ואז תראו אותנו יותר טוב, אולי. רעיון? מיד נגיד לך. בלי HD. תודה. התוכנית משודרת בחסות... צלחות זכוכית קלות